כולם מכירים שלוד זה אזור הכי קשה. יש פה הרבה משפחות מסוציו-אקונומיקה נמוכה מאוד, ואני שמחה מאוד שאנחנו קיבלנו את האפשרות לעשות פרויקט פה בלוד. עמותה נולדה לפני 5 שנים, ויש הרבה כבר פרויקטים ארציים. ואני שמחה מאוד שאנחנו בתור כמה עמותות קיבלנו את האפשרות לעשות פרויקט לצאת מהשוליים פה בלוד. אתם צריכים להכיר את כל הכיוונים שאנחנו עשינו פרויקט לוגיסטי כזאת, רב תחומי, שאנחנו חשבנו על כל המסלולים שיכולים לעזור לילדים להיות בארץ, להרגיש שהם חלק מעם של ישראל. הפרויקט בעצם התחיל אחרי שאנחנו הגשנו בקשה לקרן חדשה לישראל, ולשמחתנו הרבה זכינו במכרז. בחרנו להפעיל את הפרויקט בבית ספר מקסים לוי ובית ספר נעמת, גם מכיוון שהיו שם אחוז גדול של נערים עולים, וגם מכיוון שנוצרה במסגרות האלה, נוצרה קשר די טובה עם הצוות, עם ההנהלה של הבית ספר. כשהגיעו אלינו אנשי עמותת גשר חינוכי, קודם כל נתקלנו באנשים שהם בראש ובראשונה אנשי מקצוע מאוד מאוד איכותיים. בישיבות של ועד היו בנושא איך אנחנו יכולים לפתח את הפרויקט שהוא יהיה יותר טוב. עשינו תוכנית לכל ילד, באיזה מקום יש קושי אצלו. אם קושי בלימודים, בבקשה, יש שיעורי תגבור לימודים. אם אנחנו ראינו שיש קושי בחברה, יש לנו סדנאות ופעולות חברתיות, נתנו חוזק, נתנו את הביטחון עצמי. אם יש קושי בקשר עם הורים, יש לנו אקדמיה להורים. אנחנו עובדים עם תלמידים עצמם, עם הנערים, אנחנו עובדים עם הורי התלמידים וגם עם הצוות בית ספרית. ובזה אנחנו בעצם מנסים להקיף את רוב תחומי החיים של הנערים, על מנת ליצור איזשהו שינוי משמעותי בחיים שלהם. כל צורך שעולה מהשטח, מבית הספר, אנחנו מקיימים דיונים עם הנציגים של העמותה, בודקים מה הצרכים, במה העמותה יכולה לעזור, מתווים ביחד איזושהי תוכנית, ומקיימים פגישות שוטפות על מנת לבדוק ככה בכל צומת דרכים, בודקים את ההצלחה, מה עוד חסר, מה עבד, מה לא עבד. פרויקט יוצר איזשהו מין רצף קליטה. רוב הצוות של הפרויקט הם דוברי רוסית, ו הם בעצמם עברו את תהליך הקליטה ובעצם מכירים על בשרם כל הנושא של הקשיים וכל הנושא של הסתגלות לארץ חדשה, ואנחנו רואים בזה ערך נוסף. אני, כמו אני מניחה גם רוב הצוות של הפרויקט, רואים בעבודה הזאת שליחות, ועל ידי העבודה הזאת אנחנו גם רואים איזשהו מין תרומה שלנו, תרומה אישית ייחודית לנושא של הקליטת העלייה ולקהילה שלנו כולה. בגלל שאני דוברת רוסית, זה מקל עליי ליצור קשר גם עם תלמידים, עולים שעדיין לא מדברים עברית בצורה שוטפת, וגם עם משפחות של עולים חדשים. אני מכירה מצוין את התהליך שעוברים את המשפחות עולים, ואני עוזרת בדרך שלהם להיקלט בארץ בצורה הכי טובה ויותר קלה. יחד עם יועצות אני עושה ביקורי בית של התלמידים, איפה שאני מגשרת בין בית ספר לבין המשפחות. אני עוזרת בתרגום ואני עוזרת לבית ספר להבין את המנטליות של התלמידים עולים ומשפחות עולים חדשים. הרבה זמן אני מקדישה לקשר בין בית ספר לבין משפחות של עולים חדשים, שרובם לא מדברים את השפה
ורוב הזמן עובדים, ובכלל ברוב הזמן לא יודעים מה קורה עם ילדיהם בבית הספר. הקפדתי באמת גם בפגישות הטיפוליות שלי פה בבית הספר שקיימתי עם הורים, הקפדתי הרבה פעמים לצרף את היועצת נגיד של העמותה. עכשיו מעבר לזה באמת הייתה הקצאה של משאבים נוספים שהייתה מאוד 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 חשובה. חוץ מהנחיית קבוצות והדרכה בנושא לקבוצות, אני עשיתי גם טיפולים פרטניים בילדים שהיו זקוקים ליחס אישי, שעברו תהליכים לא פשוטים והיו צריכים ככה העצמה אישית, ובאמת כל שנה טיפלתי בכמה ילדים באופן פרטני. עבדנו גם עם חדר מורים, נתתי הרצאה בחדר מורים בבית ספר מקסים לוי, בנושא איך לעבוד הכי טוב ואיך להבין תהליכים שעולים חדשים עוברים בארץ. כאן בבית ספר במקסים לוי אני הרכזת של הפרויקט גשר חינוכי. אני אחראית לרכז את התלמידים מול הפרויקט עצמו, מול המורים שמגיעים לכאן, לתגבורים, אם זה בשפה, הקשיים שיש להם בשפה, שפה העברית. לראות מי זקוק למה, כלומר גם לאתר את הצרכים הנקודתיים של כל תלמיד ותלמיד שנמצא אצלנו בפרויקט. להיות אוזן קשבת לתלמידים האלה, לשוחח איתם, להיות המענה לבעיות שלהם. כמו כן אני עוקבת אחר הביקורים הסדירים שלהם בבית הספר, נמצאת בקשר עם היועצת הבית ספרית. נגיד ארינה היא באה, היא מסדרת לנו, היא מתקשרת אלינו, היא יכולה לשלוח לנו הודעות, לסדר את השיעור עצמו עם המורה שלנו, פסיכודרמה, שיהיה לנו גם אוכל בקבוצה והכל, היא ממש עוזרת. ההורים, ככה מהניסיון שלנו פה בבית ספר והקשר איתם, ההורים עסוקים רוב שעות היום בהישרדות כלכלית ועובדים מבוקר עד ערב. חשנו שאין להם את הפניות להגיע לבית הספר, ככה לקיים איזשהו קשר הדוק עם המערכת החינוכית. נעשתה הדרכת הורים, ממש על רקע של פגישות אישיות עם הורים שאני הפניתי והרגשתי שיש צורך. מעבר להדרכת הורים פרטנית, התקיימו חוגי הורים, שזה היה פשוט מוצלח. לפני כן ככה ניסינו לארגן חוגי הורים, אנחנו בשפה העברית, זה נחל ממש כישלון. הייתי באקדמיה של ההורים, שממש קיבלתי הרבה הרבה עזרה, ובדברים שלא הייתי כל כך מבינה, ומאוד מאוד תודה לכולם. Я ходила 2 года на эту академию, она очень много мне дала. Мы общались с психологом, с врачом. Дело в том, что ментальность израильская совсем другая. עשינו את הרשימה של כל הבעיות שיש לנו לכל אחד והלכנו לפי התוכנית הזה. ומני эти занятия дали очень много в плане понимания своего ребенка. על מנת שנערים שהם יהיו יותר מרוכזים, אנחנו דואגים לנושא של ההזנה. ורק לצערנו בשנה האחרונה, בגלל כל מיני קיצוצים בתקציבים, העמותה לתפנית בחינוך כבר לא משתפת איתנו פעולה, אבל אנחנו מהתקציב שלנו בכל מקרה דואגים לנושא של הזנה, והתלמידים שמשתפים אצלנו בפעילות חברתית וגם בלימודים מקבלים סנדוויצ'ים. אנחנו בנינו את המודל, מודל שאני חושבת שיהיה על שנים ארוכים בארץ, ותודה שאתם נותנים הזדמנות לעשות את המודל בשנה הבאה בהרבה מקומות של ישראל.